על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. והיום אני אחדש לכם על שלושה דברים הנפטרים, מודים לחיים בעולם הזה. על התורה שלומדים לעילוי נשמתם, על התפילה שמתפללים לפני הרמוד לעילוי נשמתם, ועל הצדקה שנותנים לעילוי נשמת הנפטר. ומעשה שהיה כך היה. בעל העטרת צבי מזיליצ'וב, צדיק גדול מאוד, היה מסיים את הש"ס רבותיי כל שנה שבע פעמים. אמרו עליו בכל ביתי נאמנו, באמת צדיק גדול מאוד. פעם אחת הוא שכח את יום היורצייט של אמא שלו. לילה אחרי, אמא שלו באה אליו בחלום, ואומרת לו, תשמע, על זה שלא קראת משניות לעילוי נשמתי, ולא אמרת תהילים לעילוי נשמתי, על זה אני מוכלת לך. אבל על זה שלא עשית את התיקון לעילוי נשמתי, על זה אני לא מוכלת לך. מה זה התיקון? למה התכוונה אמא שלו? איזה תיקון עושים לעילוי נשמת הנפטרים? רבותיי, הבן צריך לקום מוקדם, ללכת למקווה, ללמוד שעה לפני התפילה כדי לחבר את התפילה. חסידים ראשונים היו שורים לפני התפילה שעה, לחבר את התפילה, הלכו מחיל אל חיל, לומדים שעה לפני התפילה, ואז מתפללים, ובסוף התפילה נותנים צדקה לעילוי נשמת הנפטרים. ואז מה זכינו? זכינו שיקוים בנו על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. מה זה על התורה? זה שאנחנו לומדים תורה מתוך קדושה וטהרה אחרי שטבלנו במקווה, לומדים תורה שעה לפני התפילה. ועל העבודה, איזו עבודה? זו העבודה שבלב, זו תפילה, נכון? על העבודה זה התפילה שמתפללים שהבן עולה להיות חזן לעילוי נשמת ההורים שלו. ועל גמילות חסדים זה הצדקה שהבנים נותנים וקונים עוגות או כל מיני מאכלים שיעשו עליהם ברכות לעילוי נשמת הנפטרים. אז על זה, על התיקון הזה, היא לא סלחה לבן שלה שהוא לא עשה. לכן רבותיי, אם אתם מכירים אדם שנפטר, צדיק שנפטר, בן משפחה שנפטר, מי שיכול ללמוד תורה לעילוי נשמתו ולהזכיר את השם שלו, להתפלל לעילוי נשמתו ולתת צדקה לעילוי נשמתו, תבוא עליו ברכה, הוא יעשה נחת רוח לנשמת הנפטרים. זה תיקון נפלא שכדאי שכל אחד ואחד מאיתנו יעשה. תודה רבה על הצפייה, אהבתם את הקטע, שלחו אותו לחברים כדי שגם הם יעשו נחת רוח להורים שלהם שנפטרו מן העולם, או לסבים שלהם שנפטרו מן העולם, או לנשמות הצדיקים שנפטרו מן העולם.